אתה לא, בו זמנית אתה תמיד צריך שיהיה לך משהו ייחוס כלפי עצמך. אתה צריך, אתה צריך להיות מסוגל לחוות אין לי כדי שתוכל לחוות יש לי. אתה צריך להיות מסוגל לחוות יש לי כדי שתוכל לחוות אין לי. זה הבנת? עכשיו, אז רגע, אז קודם כל, אז גם כשאנחנו אומרים שאתה אלוהים ואתה חובש את לך בחירה חופשית על הכל, זה מהבית מסוים. כי יש עוד היבט שאומר שאתה כאלוהים אין לך בחירה חופשית על שום דבר, כי אתה לא יצרת את הרצון של עצמך מבחירתך. כי עוד לא היה לך בחירה כאלוהים, אתה עוד לפני הרצון שלך. נכון? קראת את זה? בעיקרון אלוהים הוא נמצא עוד לפני שיש אלוהים, מה זה, נגיד שאומרים אלוהים רצה, אלוהים בוחר. וזה עצמו, מי יצר את האלוהים בוחר? אלוהים לפני, אבל לפני הוא עוד, בלי, עוד אין שם בחירה. כאילו הפעולה הראשונה היא עוד הייתה לפני שהיה דבר כזה בחירה. זאת אומרת, המקיף לפני אלוהים, שהוא האלוהים גם, אין לו רצון לכלום. עוד, עוד לא, עוד אין דבר כזה רצון. אין. זאת אומרת שהרצון של אלוהים נוצר בלי שהוא ירצה ליצור אותו. כן, לא ברצון. רגע, רגע, ולכן גם אלוהים עצמו מהבית מסוים אין לו בחירה, אוקיי? עכשיו, ודבר נוסף, בראשון גם אין הבדל בין יש רצון, אין רצון, וכו' וכו'. אבל מה? אני אמרתי משהו אחר, אמרתי שהשאלה היא מי אתה מזדהה. אם כשאתה הולך ברחוב, אתה אומר אני, ואתה מתכוון לגוף, נגיד לתודעה, אז אתה חווה שיש דברים שיש לך בחירה, אתה חווה דברים שאין לך בחירה. אבל אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה שחולם את החלום, לעליון, אבל עדיין זה צמצום, כי מעליו זה אחד ואין שום שאלה, שום תשובה, שום מבינה, כאילו מעל לך, אנחנו אומרים, אתה בתוך החלום ויש את מי שחולם אותו. אבל מעל מי שחולם אותו, יש את ה, יש את ה, אין הבדל בכלל. אין הבדל בין החלום לחולם, אז אין שאלה. הראשון. אבל אם אתה אומר, אני לא בתוך החלום, אני זה שחולם את החלום, אז אתה חווה שיש לך בחירה חופשית על הכל. השאלה היא מי אתה מזדהה בשרשרת. זאת השאלה. אם אתה מסתכל עוד פנימה, אתה יכול להגיד אין לי בכלל, וזה אחד. השאלה היא מי אתה מזדהה. אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז אתה לא יכול להוזיז את ההר. אבל אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז אתה מחליט עכשיו שההר יהיה שם. אם אתה מסתכל עוד פנימה, אז אין הבדל בין פה לשם, וזה וזה וזה, ואז אין... אתה יכול להיות המקיף, מי שאתה מחליט. זאת אומרת שאתה... אתה אומר, אם אתה מתכוון לזה, אז אתה לא, אין לך בחירה, אבל אם אתה מתכוון למקיף, אז אתה חווה שאתה יוצר את זה, אבל אתה יכול להיות המקיף ולא לחוות שאתה בעצם יוצר את זה, אלא שזה מה שיש? אז מי יוצר את זה? לא, חכה, שנייה. אם תשכח, זה סימן שהשאלה לא חשובה. אם אתה שוכח, זה אומר שהשאלה לא הייתה חשובה. כי אם היא חשובה, היא תצוץ עוד פעם. אז מה אכפת לך? אל תנסה לחשוב על זה. אם זה יקפוץ, יקפוץ. זה יקפוץ, לא יקפוץ. מה את אומרת? כן, בעיקרון, תקשיבי. עוד פעם, השאלה היא זה מה מגדירים, מה זה אלוהים. ואיך מייחסים... עכשיו תראי, יש פה הר. נגיד הר. עכשיו, למה הר נמצא פה? למה הוא נמצא פה? נגיד ש... מה אנחנו אומרים? אם אנחנו אומרים שיש סיבה, ואתה מזדהה עם המסובב, אז אתה חווה שאתה מסובב. אתה מבינה? תלוי איפה מסתכלים על זה, אבל אם אתה אומר, רגע, אבל המסובב לא קשור להר, אז מי מפעיל את ההר? ההר מפעיל את עצמו? אבל יש לו מקיף, מי מפעיל את מי? מבינה? השאלה היא מי אתה מזדהה. עכשיו, אתה יכול להגיד, אני המסובב, ויש לפני עוד אחד. אתה יכול להגיד, אני המסובב, ואני לא עושה שום דבר, וזה קורה מעצמו. יש בזה הרבה היבטים, יש בזה הרבה מאוד היבטים. לגבי... רגע, הוא רוצה השאלה. אז אם אמרת כאילו שאלוהים יש לפני שאלה... רגע, שנייה. אבל בראשון בעליון, אין לך הפרדה בכלל. אין מי בוחר, מה בוחר, כמה בוחר, אין את הדברים האלה. המחייב הראשון זה אחדות, נכון? נניח. ואז יש כאילו את האלוהים, את ה... לפני שאלה הרצון. למה אני אומר נניח? תלמד, לא, תלמד משהו בשבילך. אתה מתחיל שאלה, נכון? אם אתה מתחיל שאלה, זה אומר שאתה הולך להגיד לי על דברים שהם שונים אחד מהשני. כי אם לא היה שונים, לא היה שאלה, נכון? לכן, אין, אני לא יכול להגיד, לכן אתה מתחיל שאלה, אני לא יכול להסכים איתך על מה שאתה אומר. לא, אבל תקשיב משהו בשבילך. עכשיו אתה שואל שאלה. סתם, שתלמד איך זה עובד, אתה עכשיו שואל שאלה. אם אתה הולך לשאול שאלה, או הולך אפילו להגיד משהו, זאת אומרת שאתה עוד בפרט שאלה, זאת אומרת שאתה חושב שיש משהו ששונה ממשהו. אחרת לא הייתה שאלה, אנחנו מסכימים על זה? נכון. יפה. עכשיו, לכן כשאתה מתחיל להביא משהו, אם אני אגיד לך נכון, זה ככה,
אז הפקתי את עצמי, כאילו הסכמתי איתך על ההפרדה שאתה עושה. כן. עכשיו, שאני אומר לך, נניח, אני בעצם רומז לך, תקשיב, מה שאתה אומר עכשיו זה לא נכון. כן. כאילו, לא בסדר, רק שתבין, זה תשובה לכל השאלות. כאילו, איך שאתה מתחיל את השאלה, תבדוק לגמרי מי אמר שזה נכון, אז אתה תחזור צעד אחד אחורה ותראה שאין שאלה, לכל שאלה. בוא ניקח דוגמה, תשאל, אתה כבר עכשיו התחלת להפריד לי את האחדות והנפרדות, נכון? אני באתי לשאול פה, מה שאתה אמרת, שהגרים, כאילו, לפני, כאילו, הרצון של אלוהים, זאת אומרת, גם חייב, כאילו, שיהיה לו רצון. עוד פעם. אמרת, לפני הרצון של אלוהים, לפני שהיה לו רצון, כאילו, בסדר? אוקיי. היה, כאילו, את המקיף שלו, נכון? המקיף שלו אין הבדל בין יש רצון לאין רצון. זה, אין הבדל בין יש רצון לאין. מסכים. כן, וזה לא שיש לו ולא שאין. אז עכשיו, זה לא שיש לו ולא שאין. אם אני משנה את המילה רצון ואני עושה נפרדות. כל מילה, כל מילה מה שאתה רוצה. נפרדות. זאת אומרת, אם אין לו כאילו, כמו שבאתי פה להגיד, זאת אומרת ש... לפני שהיה לו רצון למשהו, נכון? זאת אומרת, בהכרח שיהיה נפרדות, שזה גם חלק. לא הבנתי, תסביר. עוד פעם, אמרת שיש אלוהים והיה לו רצון. לפני שהיה לו רצון, הוא היה... נניח, משהו. משהו. בלי רצון. אז אמרת, לא, לא בלי רצון. בלי הבדל בין יש רצון לאין רצון. אני מה שבאתי פה לשאול, איך נוצרה הנפרדות שאם המקיף הכי גדול הוא כלום, והפיקסל הכי קטן הוא כלום? מה בין זה לבין זה, איך נוצר הצורות בכלל? אתה שואל שאלה אחרת, אתה אומר... בסדר, אתה שהולך מאחד, נהיה שתיים, נכון? אה? אתה אומר, איך ממקום שאפילו אין את ההבדל בין יש רצון לאין רצון? אפילו כל אבן של הבניין שאתה רוצה לעשות זה כלום, איך נהיה צורה? נכון, נכון, זו שאלה מאוד מעניינת, והתשובות בהמשך. התשובה האמיתית היא שאין הבדל בין אחד לשני. אין הבדל, אתה בטוח שיש הבדל. מה אמרתי, מה אני קודם תשים לי אחר כך בווידאו שאמרתי לך? אתה כבר את השאלה התחלת שאתה מפריד לי בין אחדות לנפרדות. זאת אומרת, רגע, אחדות זה הקודם. נפרדות אחר כך, רגע, איך יכול להיות? איך זה מהווה את זה? הרי זה כלום, אז איך מכלום משהו? נכון? תשובה, אין הבדל ביניהם. זה אותו אחד. למרות שאתה אומר, מה זאת אומרת זה אותו אחד? אבל זה לא זה. נכון? אבל כשאני נוגע פה, אני יכול להבין. אני יכול להבין. אני מבין שאין כלום. אבל אני עדיין נוגע בעצמי. כן, אבל אם אתה תהיה סגור על זה 100%, שזה גם וגם, אז אין שאלה. אתה מניח, תראה, אם לא היית חווה הבדל בין כלום למשהו, אז לא היית חווה שאתה שונה ממנו. נכון. נכון, כי אם אין הבדל בין משהו ללא משהו, אז מי אמר שאני שם ולא פה? זאת אומרת שאתה קיים בזכות זה שאתה מבדיל. אתה קיים, יפה. נכון, כי נכון שאני... נכון, אבל זה לא אומר שזה באמת ככה. מסכים. אז זו התשובה, שזה לא באמת ככה. אתה אומר, רגע, אתה אומר על עצמך שאתה לא יכול להבדיל, אתה לא יכול להבין שזה כלום ומשהו זה אותו אחד. כרגע, כן. נכון? סבבה, אבל זה לא אומר שזה לא ככה. מסכים. אז זאת התשובה, שזה ככה. אתה רוצה את התשובה, איך יכול להיות שזה מכלום נהיה משהו? אז איך אני... תשובה, אין הבדל ביניהם. זה אותו אחד בכלל. איך אני... אם תחקור עוד פנימה, בסוף תגלה שזה שאתה אומר שזה יש וזה אין וזה שנפרדים היש ואין, אתה תגלה שהם אחד. אתה בשכל בטוח שיש ואין זה שני הפכים. סגור לך על זה, נכון? כן, אבל עכשיו כאילו שקיבלתי מידע חדש, אני יכול כאילו להגיד כמו... זה לא מ... אוקיי. כמו אמונה, זה אחד. אני יכול להגיד את זה. מהצד שאתה אומר, יש לך שאלה איך מכלום נוצר משהו? אין הבדל בין כלום למשהו. נכון. זה לא איפה נוצר, מי נוצר, מתי נוצר, איזה נוצר. אתה מבין? זה תמיד היה כלום וזה תמיד היה משהו. אם אין הבדל בין כלום למשהו, זה לא שהכלום ומשהו תמיד קיים. אני בסדר, בהבנה, על הנייר אני יכול לרשום את זה. בסדר? למה אני לא חווה את זה? כי אתה לא, כי אתה חושב, כי אתה יכול לרשום את זה על הנייר ולא מעבר לכך. כי אתה לא מבין שזה נכון. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני, נכון? כי זה לא הגיוני. זה כמו שגם אני אומר לעצמי, בתיאוריה אני מבין שאני גם פה וגם שם, בסדר? יש שני קווים ובאין סוף. זה בתיאוריה. בתיאוריה. אבל ראית אותם פעם נפגשים? אני לא... אתה ראית אותם נפגשים? לא. לא, יפה, אם תראו אותם נפגשים, תבין שהם אחד. ואם תמיד תראה, ואם תמיד יסתכל רק על המפגש,
אז תמיד תראה ש... תמיד לא, לא תבין שהם מקבילים. אז אני כן מסתכל על זה אחרת, שאני בתוך החלום, ובחלום אני בכלל מקום, ובמקום זה כל מה שבחלום זה נקודה. תקשיב, שני קווים. תקשיב, שני קווים מקבילים, הם נפגשים, אתה רואה? נפגשים. עכשיו, אם אתה מסתכל רק לפה, נגיד ככה, אתה רואה רק את החלק הזה ומעלה, אתה חווה רק נפרדות. אם אתה מסתכל רק לנקודה, אתה חווה רק אחדות. אם אתה מסתכל גם לגב, אתה חווה את שניהם. מה שבא לך, תסתכל, אתה מבין? אבל אתה כרגע רואה את החלק העליון, את הנפרדות, ואתה לא חווה, ואתה רק יכול לדמיין שיש בסוף איזה חיבור. כן. ראית אותו, אבל... זה סיפור.